בפעם הראשונה ובאופן בלעדי מובא הסיפור על ההיכרות שהולידה את להקת בדור המיתולוגית. Batsheva had 10,000% trust in everything that Jeanette desired for the company. גברת בת-שבע חשבה שג'נט יכולה לנהל להקה בצורה מופתית. אז אם זה לא ילך עם הרקדנים של בת-שבע, זה ילך עם להקה שהיא תקים לה, לג'נט. השאלה נשאלת אם יש מקום לשתי להקות בארץ. אני מכיר רק להקת בדור. כל היתר לא קיים. חומרי ארכיון שטרם נחשפו, ושיחות עם אוהד נהרים, עידות אדמור, ריצ'רד גיבסון, נעמי פרלו, נירה פז ועוד. They were both totally dedicated to Bador. זה היה פשוט מפעל. אלווין ניילי, מרק סקנינגהם, פול טיילור, היו לה את כל האפשרויות להביא איזה כוריאוגרפים שהיא רק רצתה מהעולם. אנחנו היינו על אחת הלהקות הכי עשירות. אנחנו נסענו בעולם עם אווירון פרטי. They fulfilled a need on each other's part. And it was certainly beyond just the money that Batsheva had. ז'נט. הסיפור האמיתי על ז'נט אורדמן, הברונית בת שבע דה רוטשילד, ולהקת המחול, בדור, בסרטה החדש של רות ולק, עכשיו במרכז סוזן דלל ובסינמטקים ברחבי הארץ.